בסרטון הקודם ראינו איך מחליקים קירות פנים. כעת נראה איך מחליקים קירות חוץ. בשלב הראשון, פריימר. קיר חוץ הוא כמו שדה קרב. מזג האוויר משנה אותו כל הזמן, וללא פריימר מתאים, העבודה היא רק קוסמטית. לכן, הפריימר צריך להיות פריימר חדירה, שמותאם לתנאי חוץ. הסבר נוסף בתיאור הסרטון. השלב הבא, שפכטל, ורק שפכטל חוץ. שפכטל פנים כמו קלסים או פרופיל, או אמריקאי השם ישמו, לא ישרוד את החודש. אני מתחילה עם רולר סיבי פחם, מורחת שכבה דקה ומחליקה. ביד הראשונה אין צורך להתעכב. אם נשארים פסים או בליטות, היד השנייה והשלישית יכסו. שלב 3, שכבה נוספת. הפעם קצת יותר סמיכה. אני מעדיפה לעשות אותה עם מלג'. אמרח פסים ארוכים, וכאן נשים דגש על אזורים שיש בהם שקיעות. השלב האחרון, עם סכין החלקה ארוכה וסמרטוט רטוב, להחליק את הכל בעדינות. ואז שיוף קליל. טיפ חשוב, לעבוד בשכבות דקות, אחרת השפכטל יתפוצץ. כתבו לי בתגובות על מה הסרטון הבא צריך להיות.